מור רביעי זמרת רק ב-19 וכבר מסומנת כשם הבא בתעשיית המוזיקה. היא נולדה וגדלה בעיר אשקלון, הבת של אדווה ויוסף. יש לה 3 אחים, היא מגיעה מבית דתי, למדה באולפנה צביה בעיר, היא משרתת שנה שנייה בגן לחינוך מיוחד במסגרת השירות הלאומי, ובא טיפוחיו של הזמר עדן חסון שגילה אותה דרך קאבר שהעלתה לשיר שלו באינסטגרם. הסינגל הראשון שלה הגיע למעל ל-12 מיליון צפיות, ויש לה דואט עם הזמר ליאור נרקיס, ובימים אלה הוציאה סינגל שישי שכתבה והלחינה לה עדן בן זקן. ערב טוב, מור רביעי, או בשמה שלם הבמה, סליחה, מור. ערב טוב, מה שלומך? מה נשמע? ברוך השם, אני מתרגשת, אבל... את תהיי מהממת, אני בטוחה. אני גם מהמנחות הכי חמודות, אני לא מתחילה. כן, כולם אומרים את זה, רק שאתה דיד. כן, יופי, יופי, אז אני צריכה להרגיע אותך, יופי, מעולה. חשוב שתדעי. אז כאילו אמרת, אני אלך רק על השם מור, יש מדונה, יש ביונסה, יש כאילו ריטה, ואז יהיה מור, כן? האמת ש... מסתבכים עם השם משפחה שלי, רביעי, רביעה, אז לא רצינו לסבך יותר מדי, פשוט אמרנו שנקרא מור וזהו. לא, שם אחד זה טוב, אבל נגיד, לא יודעת מה, אבא לא התבאס שהורד את השם משפחה? לא, לא התבאס. ככה זה פשוט. טוב, אז יאללה, בואי נראה איפה בעצם הכל התחיל. היית תלמידת אולפנה שככה אהבה לשיר בחדר וזה, מתי בעצם חשפת לכולם, תקשיבו, אני אוהבת לשיר, זה בוער בי. מאז ומתמיד מאוד מאוד הייתי אוהבת לשיר, גם אמא ואבא תמיד היו מתרגשים ותמיד מזילים איזה דמעה כשהייתי שרה להם. יצא שבכיתה י"ב הכל נחשף, כשאני הייתי בכיתה י"ב, והעליתי סרטון של השיר של עדן חסון, ילדים כאלה, נכון? תייגת אותו, ואז הוא אמר לך, בואי ניפגש. נכון. שבטח את אמרת לעצמך, מישהו מסתלבט עליי, לא? נכון. הייתי בטוחה. ברור. בטוחה שמישהו מסתלבט. נכנסתי לקיר בעצם, וראיתי שזה עם אבי הכחול, עדן חסון המקורי. המקורי, המקורי. ואז תוך כמה זמן באמת נפגשתם? יצא שתוך פחות מחודש נפגשנו, שהאמת שזה הרגיש לי הרבה יותר. אבל... כל יום נצח. נכון, ממש. כל כך חיכיתי לזה, הייתי כמהה לפגוש ולראות מה בעצם הוא רוצה לעשות איתי, למה מטרת הפגישה. כי הוא שלח לי שהוא רוצה את המספר שלי והוא רוצה להיפגש איתי, אבל לא באמת ידעתי מה הולך להיות בפגישה הזאת. מה, חשבת אולי משהו בכלל רומנטי? לא, רומנטי לא, אבל הבנתי שזה קשור למוזיקה, אבל הייתי בטוחה שאולי הוא יעלה אותי לשיר בהופעה. משהו חד פעמי כזה, לא... ואז אתם נפגשים, ואיך המפגש? הגעתי לאולפן, יעקב למה היה שם גם עם עדן חסון. עם מי את הגעת? אני הגעתי עם אבא, כי אבא תמיד אוהב ללוות אותי. לא, גם זה חשוב. נכון. אני בכוונה שואלת את זה, כי יש עוד בנות שלפעמים חושבות שהן צריכות ללכת לבד. ואני חושבת שזה חשוב שידעו שלא משנה, זה עדן חסון ואין מה לדאוג וזה, אבל באופן כללי שיהיה בתודעה של כל מי שרוצה לשיר ורוצה להתחיל, שיהיה לה בתודעה שתיקח הורה איתה, שיהיה שם מישהו. לגמרי, זה מאוד מאוד חשוב לקחת ולערב את ההורים שלנו בהכל. ישר איך שנשלחה אל ההודעה, לא משנה למה זה היה קשור, אבל ההורים שלי ידעו מזה, וברור, זה חשוב... שכל הילדות באמת יערבו את ההורים שלהם בחיים. ואז את מגיעה לאולפן? הגעתי לאולפן, יעקב למאי ועדן חסון. הייתי, וואו, הייתי בסוג של חלום, ממש. הרגשתי שאני בחלום, התרגשתי, ראיתי את עדן חסון באמת, והוא אומר לי, טוב מור, קדימה, תתחילי לשיר. ואני זוכרת שרעדתי ולא הבנתי מה קורה כל כך סביבה, אבל פשוט עצמתי את העיניים והתחלתי לשיר. וברוך השם, הם אהבו את זה. כן, טוב, בואו, יש לה שלא. עברתי את האודישן. כן, זה ממש אודישן. כן, לגמרי, לכל דבר. הם בחנו אותי מבחינת השירה, והם אהבו. ואז בעצם הכל קרה מאוד מהר. חתמתי עם שרית הפקות, עדן חסון, כתב לך את הסינגל הראשון, הצלחה מאוד גדולה. ומה זאת בעצם לא מפסיקה לעבוד ולהצליח, וכל דבר שאת עושה, ברוך השם, בלי עין הרע, בן פורת יוסף, שרק המשיך לך ככה, הכל כזה זורם טוב. איך בגיל 19 מעכלים הצלחה כל כך גדולה? וואו, אני עדיין לא לגמרי מעכלת, אני... כל פעם מתרגשת מה... זה לגמרי לא מובן מאליו, שאנשים יושבים בבית וכל כך מפרגנים ושולחים אהבה, וזה מיוחד וזה כיף, ואני נהנית מכל רגע. איך את שומרת שלא יעלה לך?
המשפחה שלי תמיד שם, וגם רועי המנהל האישי שלי, התותח, תמיד אני אומרת לו, רועי, אם אתה רואה אפילו איזה משהו הכי קטן, תן לי סתירה, כאילו, במרכאות, כן? אבל תעורר אותי, וזה מאוד מאוד חשוב. ותמיד להבין שברוך השם שום דבר לא מובן מאליו, ולהעריך כל דבר, ולהסתכל על הדברים אפילו הקטנים. להגיד תודה, זה מאוד מאוד חשוב. נכון. את בעצם באה מבית דתי, ויש לך פטור מהצבא, אבל את רוצה ככה לשיר ולהופיע, אבל בכל זאת היה לך מאוד מאוד חשוב כן לעשות שירות לאומי. אמרת שנתיים מלאות, נכון? את עושה שירות בגן לחינוך מיוחד? נכון, בגן חינוך מיוחד באשקלון, גן אתרוג, ואני מאוד מאוד אוהבת את הגן הזה, ואת הילדים המדהימים, כמו מלאכים קטנים כאלה שמסתובבים סביבי, אני מאוהבת בהם. שרה להם? כן. ברור. יש לנו תפילות כאלה בבוקר וכל מיני מזמורים, אז אנחנו שרים ביחד. אבל לא פחדת שאולי דווקא זה שהתחייבת לשירות הלאומי, זה משהו שיכול לעכב לך את ההצלחה, עכשיו תצטרכי ללכת לעבוד בגן, ואת בעצם יכולה ללכת ולעשות דברים הרבה יותר גדולים. האמת שהיה חשוב לי לעשות את השירות לאומי הזה, ולא ללכת ולהשתחרר ולא לעשות שום דבר. חשוב לי לתת מעצמי גם כמו שכל אחת נותנת מעצמה, כמו שכל אחד במדינה הזאת. כל אחד בדרך שלו, אני בחרתי שירות לאומי, אבל זה יכול להיות גם צבא או כל דבר אחר. ואני משתדלת כמה שיותר ליהנות מזה, ולקחת את זה לצד הטוב ביותר, ולמה לא? זה חשוב מאוד. יש איזה בית ספר באקו גם, נכון? מה זה? יצא לי ולמנהל האישי שלי ללכת לבית ספר באקו, לילדים חינוך מיוחד, גם הם ביקשו שנגיע, והיה ממש ממש כיף, קיבלו אותנו באהבה, הם מאוד אוהבים את השירים שלי ואוהבים אותי. וכמובן שגם אני אחזיר אהבה. ברור. והיה ממש ממש כיף, ביקרנו אותם. מקסים. הם סמכו לראות אותי. מקסים. אז אם באמת את באה מבית שהוא ככה רקע דתי, וזה איך קיבלו את זה שאת רוצה לשיר, היה שם איזה שהן שאלות סביב הנושא הזה, אם זה שייך או לא שייך? בתור מישהי שלמדה באולפנה, אני ידעתי מההתחלה שזה מתנגש, לא התכוונתי לעשות משהו שקשור לזה כשהייתי באולפנה. גם שלחו לי הודעות מהכוכב הבא וביקשו שאני אגיע, כן הלכתי לרעיונות, אבל לא, ידעתי שאני לא אמשיך עם זה, כי למדתי באולפנה ומאוד כיבדתי את הכללים ואת את המוסר שהיה באולפנה, אבל בסופו של דבר בחרתי לעצמי את הדרך שאני מאמינה בה ואני חושבת שהיא נכונה לי. אני חושבת שגם דרך המוזיקה אני כן יכולה לתרום ולתת מעצמי, ואני נהנית מזה, ממה שאני עושה, ואני שלמה עם מה שאני עושה, שאני חושבת שזה הכי חשוב. זה הכי חשוב באמת. וזהו. ואת לא מקבלת הערות, לא יודעת מה, ממשפחה שהיא יותר דתית, או מי אנשים שהם יותר דתיים, לא מקבלת הערות של מה את עושה, או לא שייך, או... ההערות הן מאוד מזריות. גם אם שמעתי פעמים בודדות שזרקו לי על זה משהו, אבל הרוב מאוד מאוד מבינים. כן. ואת יודעת, יש, אם אני מסתכלת על החתך גיל שלך, אז יש זמרות אחרות בגיל הזה שדווקא הולכות ועושות תכנים שהן מאוד פרובוקטיביים, ויש לך קווים שאת אומרת, אוקיי, באמת זה, אני באה בכל זאת מאיזשהו משהו שהוא יותר מסורתי, זה הקווים, יש לך קווים? לא יודעת, אולי אין לך קווים? ברור שיש לי קווים. אני מאוד משתדלת, מבחינת לבוש אני משתדלת, אני, כמה שאני יכולה. יש דברים שאני לא מאמינה שאני אעשה, תכנית. כמו, כן, כמו להתנשק בקליפים עם גברים או... לא, מור, לא. לא. דברים כאלה אני לא מאמינה שאני אעשה. גם אין באמת צורך, כי אם את כוכבת, את יכולה להכתיב מה את מוכנה ולא מוכנה, יש לך הרבה כוח. את יכולה להגיד, זה אני מוכנה, זה אני לא מוכנה. בטח, ברור. אני מאוד שומרת על הכללים. למשל, על הסט יכולים לבוא ולהגיד לי, אם יש צילומים, יצא לי כבר שהייתי בצילומים, ואמרו לי, אוקיי, יאללה, עכשיו זה רעיון טוב אם תתנשקי עם השחקן הזה. אז אמרתי, לא. כל הכבוד. אני לא רוצה לעשות את זה, וזאת הדרך שלי. אז זהו, לפעמים צריך להגיד, אבל אני, אם צריך אני אומרת, ואני עומדת על שלי, וזה דברים שהם חשובים לי. וברוך השם. ברוך השם רואים שפע, וגם את לא מופיעה בשבת. ברור. לא ברור, כלום לא ברור, מור, זה לא כלום לא ברור. אז זה ברור לי, שבת, אני אוהבת את השבת, היא מיוחדת, והיא ממש נועדה לנו למנוחה. אז למה לקלקל את זה? אז אני נחה בשבת, וגם המשרד שלי והמנהל האישי שלי, שהוא גם באותו קו שלי מאמין בהשם, והוא גם שומר שבתות, שומר חגים,
אז זה כיף שהוא ממש באותו ראש. וגם המשרד של שרית הפקות, כולם. כן, כולם שם, נכון. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, וכשאנחנו נחזור, מור תספר על החרם שהיא עברה בחטיבה, ואיך היא בכלל מתמודדת עם טוקבקים, על הסינגל החדש שכתבה והלחינה לה זמרת עדן בן זקן. בקיצור, הולך להיות מגניב, תשארו, אנחנו כבר חוזרות. חזרתם אליי, אני כאן מדברים עם איתי, ונמצאת איתי כאן בתוכנית מור. מור, בכיתה זין, את מגיעה בספר חדש, ודווקא אז החברות שהיו איתך ביסודי ועברו איתך, מחליטות לעשות עלייך חרם ולא לדבר איתך, וממש הגיע לרמות של השפלות. מה בדיוק היה שם? האמת שזה לא לגמרי היה חרם. אני חושבת שחרם זה ממש שכל השכבה או כל הכיתה מחליטה לא לדבר איתך. איתי זה היה כשהגעתי לבית ספר חדש, לאולפנה, שלמדתי בה, וקבוצה של בנות שהגיעו איתי מהבית ספר היסודי החליטו פשוט לא לדבר איתי. אני לא יודעת באמת מה הייתה הסיבה, ואני חושבת שגם בגילאים כאלה, הילדות והנוער הזה לא באמת מובן למודע למה שהוא עושה, לאכזריות שיכולה לצאת ממנו ולאיך שהוא יכול לפגוע בבן אדם. הקבוצה של הבנות שהגיעו איתי החליטו פשוט לא לדבר איתי וגם לא הכרתי... לא, היא פעם מדברת איתם והם היו ככה מתעלמות? כן, לא מדברות איתי. זה לא היה... זה התחיל בזה שהם היו מתקשרות אליי מחסום לבית והיו מבקשות את מור. כשהיו מביאים לי את הטלפון, אז הם היו פשוט צוחקות עליי, אומרות לי כל מיני דברים כאלה, כאילו שהיו פוגעים בי, כן. הרבת את המורות, את הרב, את מישהו היה מודע לדבר הזה? בהתחלה לא הרבתי את הבית ספר, היו, בהתחלה לא כל כך רציתי לדבר, כי הייתי בטוחה שזה אולי איזה ריב כזה שבסופו של דבר ייפטר. אני זוכרת שהייתי הולכת לבית ספר, ואז ממש חוזרת בוכה. היו סיטואציות ממש לא נעימות. היה שבקבוצות של השכבה הייתי שולחת, היי בנות, מי מגיעה? אפילו לפעמים קצת מנסה להשיג חברות. והן היו אומרות לי, אל תגיע, אנחנו לא רוצות שתגיע, אנחנו לא אוהבים אותך, לא... דברים כאלה שבאמת באמת היו פוגעים בי. איך מתמודדים עם זה? הייתי בוכה המון. זה התחיל בזה שהייתי בוכה הרבה בבית, ולאט לאט ההורים שלי נכנסו לתמונה. הבינו שקורה משהו. כן. כן הייתי משתפת אותם, ואימא שלי אפילו ניסתה לעזור לי בזה. היא הייתה ממש נכנסת, היא הייתה אומרת, אוקיי, עכשיו אני אתקשר. הייתה מתקשרת לחלק מהבנות, והיא אומרת להן, מה שלומכן, אנחנו מאוד אוהבים אתכם כולם, תבואו, תגיעו אלינו, תבקרו, תהיו קצת תדמור, תשחקו, כאילו באמת בקטע של לבוא ולחבר. זה עזר? ואני זוכרת ש... יצא מצב שהגעתי יום למחרת לאולפנה, ואני זוכרת כאילו את עצמי בקצה של המסדרון. חיים. זה כל כך... את יודעת כמה עוברים את הדבר הזה שאת מספרת עליו ונשארים עם זה לבד? זה כל כך חשוב שזה נותן להם תקווה שגם אם קורה משהו כזה נורא, החיים יכולים להתהפך ולהיות מאלפים אחר כך. אני בטוחה שהבנות האלה עצוב להם מאוד על איך שמתנהגו, אין לי בכלל ספק בזה, ועכשיו הן מצטערות מאוד מאוד שהן לא חברות שלך. בטח. אני ממש זוכרת את עצמי בקצה של המסדרון, והן צועקות לי, לכי תפקי לאימא. ממש אכזרי. כן. ממש. תקופה באמת לא כל כך קלה, אבל ברוך השם... כמה זמן היא נמשכה התקופה הנוראית הזאת? פחות משנה. וואי, זה הרבה זמן. כן, אבל לאט לאט בנות שבאמת היו באולפנה, התחברו אליי וראו באמת שאני יושבת לפעמים לבד או עצובה, וגם לפעמים באמת הייתי מנסה להשיג את החברות ומנסה להתחבר. היו פעמים שכבר נגמר לי כזה הכוח, אז הייתי יושבת לפעמים לבד, אבל היו באמת בנות עם לב ענק שהגיעו אליי והעניקו לי אהבה והכירו אותי. את יודעת, כשמגיעים לבית ספר חדש, אז אוהבים לי, מאוד להישאר בפינה ועם החברות הקבועות, ואז לוקח זמן עד שמכירים.
אבל ברוך השם נפלתי על בנות מדהימות שבאמת שמחו להתחבר אליי והעניקו לי המון המון אהבה, ברוך השם. וואו, ואני עכשיו במקום אחר. כן. את במקום היום שנותן כוח. כי לצערי הרב, הדבר הזה של חרמות בבתי ספר, ובטח היום עם כל הרשתות החברתיות, זה משהו שכל כך אנחנו יודעים נפיץ וקורה. וזה שרואים אותך ושומעים, הנה גם היא עברה, ותראו איפה היא היום, זה נותן תקווה. זה נותן תקווה שזה תקופה, זה תקופה בחיים, וזה מחשל אותנו בסוף, אולי זה גם חיזק אותך, אולי גם למדת על עצמך שיש לך כוחות חדשים, אז זה נותן... אני ממש, יורדות לי הדמעות, כי אני פתאום מרגישה את הילדה הזאת, אני מרגישה כאילו... הרגשתי כל כך קטנה, כל כך קטנה, ולא ידעתי כל כך מה לעשות ברגעים האלה, ובאמת שאני אעשה הכל, כדי לעזור לבנות שנמצאות במצבים האלה, וגם לבנים, כאילו, לבני נוער. אני יודעת שזו תקופה מאוד מאוד לא קלה, והם צריכים לעלות על איזשהו גל ולתפוס, להבין איזה משהו, שהם באמת לא צריכים להיכנס לזה יותר מדי ולקבל אהבה. נכון, זה הכי חשוב. והיית גם ילדה מאוד ביישנית. כן, אני עדיין, כן, יש בי את הביישנות הזאת. אני עובדת על זה, את יודעת, עם הזמן עולים להופעות, ופתאום הקהל צורך את השירים, ואוהבים אותך, ומעניקים המון המון חום. זה משהו שעובדים על זה, אבל כן, יש ביישנות כזאת. זה קשה במקצוע הזה. נכון, אבל לאט לאט אני מתגברת על זה. אני גיליתי שזה לא משהו שיעלם, וזה משהו יפה. גם את תרצי שהוא ייעלם. זה יהיה חלק מהקסם שלך. ותראי שאת לומדת לחיות גם עם הביישנות וגם עם הדמות שעולה על הבמה, ולומדים להכיל את כל הדמויות האלה שבתוכך. ועם הביישנות והרגישות המהממת הזאת שיש לך, את חשופה היום גם לביקורת. זה דבר שהוא לא פשוט, לפעמים אולי התגובות פחות נעימות, איך את מתמודדת עם זה? נכון. קודם כל, לפני שנכנסתי לעולם הזה, חשבתי עם עצמי, וגם אבא תמיד היה מדבר איתי, ואימא, והם היו באמת אומרים שאני צריכה להבין שאף פעם לא כל התגובות יהיו רעות, ותמיד יהיה לאנשים מה להגיד, והערות, וכל אחד יבוא ויגיד את דעתו. אני צריכה באמת לקחת לעצמי את האנשים שאני באמת לוקחת מהם כל דבר, גם את הביקורות הבונות האלה, ולמדתי. גם, את יודעת, לפעמים אני רואה כל מיני תגובות שזה לפעמים אולי קצת צורם, אבל אני שואלת ישר את האנשים שקרובים אליי, אם הם צודקים, אם באמת אני צריכה לשפר, אם באמת זה לא דברים שאני רואים טוב לעין, וככה אני לומדת. זה מדהים, כי אני חושבת על זה ש... נגיד אני בת 44 ועד בת 19, גם אני חוטבת ביקורת, וזה עד היום שורט. כאילו, אני רק רוצה להגיד לך, זה לא עובר, זה אף פעם לא נעים לקרוא ביקורת, לא נעימה, אין מה לעשות, זה חלק מהדבר הזה. ואת הוצאת סינגל חדש, זיכרון ישן. נכון, אתמול. שבעצם עדן בן זקן כתבה לך אותו, איך בכלל נוצר החיבור הזה ביניכם? אני ועדן בן זקן באותו משרד, בשרית הפקות, והיא יצרה קשר עם המנהל שלי. היא אמרה לו שהיא כתבה והלחינה שיר שיכול לשבת עליי פגז, אז יש למה להיפגש, ונפגשנו לפני איזה 7 חודשים. באולפן הקלטנו את השיר, היא כיוונה אותי, ומהמם. אני ממש מתחברת לשיר הזה, הוא מפוצץ ברגש. כן. והלוואי שהוא ייגע וכמה שיותר. ואיך היה החיבור ביניכם? היא מהממת, מדהימה, מפרגנת, מיוחדת, וכיף, כיף לעבוד. כיף לעבוד. ממש נהניתי לעבוד. הרגש שלמדת ממנה משהו? שאת לומדת ממנה משהו? בטח, הכלילות שלה וזה שהיא תמיד צוחקת ומחייכת, זה ממש כיף לראות את זה. אז אני חייבת להגיד לך שאני לא יודעת אם זה... כשעדן התחילה לפני כמה שנים, ממש ממש בהתחלה שלה, ממש היא רק התחילה, היה לי ולעודד תוכנית, והיא באה להתארח אצלנו בתוכנית, והיא ממש באמת רק התחילה כזה, עוד לא ממש הכירו אותה וזה, והיא הייתה מאוד מאוד ביישנית. כן? כן, והיא התרגשה כזה. לא ידעתי את זה. כמו איזו התפתחות של השנים, של הזמן, של הביטחון. כן, עם הזמן מקבלים ביטחון. ולא ספק, אני לא אותה...
מור שהתחלתי. את לא אותה מור בבית ספר עם הבנות הלא נחמדות. נכון. לא. ברוך השם. ברוך השם. מישהי יצרה איתך קשר אגב? מהבנות האלה? כן. להתנצל? אחרי זה כן עשינו סולחה. כאילו לא 7 שנים לא דיברנו והיינו ביחד. אבל זה לא שהן חברות שלי ממש יום יום ואני בקשר איתן ממש קשר רציף. ברור. אם אני אראה אותן, שלום, מה קורה וזה. יש עוד כעס או? לא. לא. לא, אין מה לכעוס. צודקת. הכעס הוא עושה רק לאותו בן אדם שכועס רע. לא לאחרים. נכון. לא פוגע באף אחד אחר. נכון, צודקת, לא צריך את זה. לא פחדת להוציא שיר חדש בתקופת הקורונה? לא. וואו, תקופה כזאת ארוכה. נצח. כן, ממש. יותר מלחכות לעדן. כמעט שנה שאנחנו ככה במצב הזה. בהתחלה היה לי מאוד מאוד קשה. לא ידעתי איך לעכל את זה. אמרנו, טוב, נעכב שירים, לא נוציא, נחכה. אולי עוד טיפה, את יודעת, אופטימיות. זה תכף נגמר, ועוד סגר אחד ואנחנו אחרי זה. ממש. כן, אפילו מבחינת הופעות, היינו בטוחים ש... טוב, נעכב את ההופעה הזאת, אולי כאן, אולי כאן. בקיצור, זה נמשך. והבנו באמת שאנחנו צריכים ככה לחיות עם זה. אז הוצאנו את השירים. וברוך השם. איך התגובות בינתיים? יש תגובות מהממות. טוב, זה עבר יום, אבל בסדר. כן. תגובות מהממות. הוצאנו גם את מצד אחד, לפני חודש וחצי, אם אני לא טועה. ואיך התגובות? וברוך השם, אוהבים את השיר. איזה כיף זה, אה? כן, כן. ברוך השם, באמת. אז אם את מנסה לחשוב על עצמך ככה, מה עוד החלומות? יש לי המון חלומות, אבל בין החלומות שאני ממש בקרוב רוצה להגשים, זה כבר להופיע באולמות, למלא אולמות ענקיים, ושאנשים ככה יצעקו איתי את השירים שלי, ולשמח ולגעת באנשים, ולעזור למי שאני יכולה. וגם חולים, אנשים שבאמת זקוקים לי, ילדים, נערים שעוברים חרם, שאני באמת יכולה לבוא ולהרים אותם, ולתת להם איזה פוש כזה שידחוף אותם ויעשה להם טוב, אז אני אשמח, וזה ממש חלום בשבילי. חמודה. אז אם אני לוקחת אותך 5 שנים קדימה, איפה את רואה אותך? וואו. קודם כל, כבר לא תהיה קורונה. זהו, אין קורונה. כן, זהו, אין קורונה. זהו, די. כבר עכשיו כבר אין. אנחנו מבחינתנו תודעת אין. כן, בלי מסכות, הכל. בעזרת השם, כן. אחרי כמה אלבומים כבר שהוצאתי ו... נשואה. או, בדיוק רציתי לשאול, מה, רגע? כן, זהו, אני רוצה להיות כבר נשואה בעזרת השם, לאיזה בעל דתי. כן? כן. כאילו, את הבית שאת מדמיינת, את מדמיינת אותו כבית דתי. כן. אין כמו הדת. ממש. אומרת לי? אין דברים כאלה. כן. אבל את תצטרכי למצוא מישהו שיקבל את הדרך שלך. נכון. מישהו באמת שיקבל את הדרך שלי, נכון, צודקת. אני בטוחה שתמצאי, מור. בטוחה שאת תצליחי. אבל זה יפה שככה את מדמיינת את הבית שלך. רוצה הרבה ילדים? כן. כן, ילדים. ילדים זה שמחה. נכון. ברור. ילדים זה הכי שמחה בעולם. טוב, אני רוצה לאחל לך המון בהצלחה. תודה רבה. באמת, שיהיה לך בהצלחה. תודה. שיהיה לך בהצלחה בדרך שלך, שתמשיכי לעשות טוב ולהשפיע טוב ולהשתמש בכוח הזה שלך, לעשות טוב לילדים ולאנשים בכלל ולשמח. זאת מתנה מאוד גדולה ואחריות גם, אבל את מסתדרת עם זה מעולה. שהשם ישמור אותך. אז תודה רבה שהייתם איתנו בעוד תוכנית של מדברים, ואני כמובן אהיה כאן גם מחר בשעה 10:30. כדאי לכם לבוא, כי אתם יודעים, מעניין פה וזה. יאללה, לילה טוב.